שלום לכם, כאן אלעד גבע. אני גאה להציג בפניכם את דירת החודש בשכונה הכי מתפתחת בתל אביב, שכונת יד אליהו. יש לנו דירה של 78 מטר, 4 חדרים, דירה בסטנדרט מאוד גבוה, משופצת. הבניין הולך לעבור תהליך של תמ"א 38, ולאחריו יהיה עוד חדר בדירה, מעלית ומרפסת גדולה של 12 מטר. הדירה עם נוף ירוק מהמם, שטופת שמש. אם זה מעניין אתכם, תקשרו אליי למספר 0528-974710.